מה זה דיסלקט? שאלה קשה. קשה לי להסביר מה זה דיסלקט. בן אדם עם איזושהי קושי לימודי. מישהו שלא יודע לקרוא ולכתוב. בן אדם עם בעיות למידה. קושי בעיבוד חזותי. יש לו כל הזמן סיכול אותיות. הוא מפגר לעומת בני גילו. בשבילי זה אורח חיים. כן. אני מכיר דיסלקטים, אני לא חושב שהרבה. האמת שכן. אני עובדת עם דיסלקטים. במקום שאני גר זה קצת... יש פה הרבה מאוד. גם חברים קרובים וגם חבר שלי. כן. אני מכיר לא מעט, בכל מיני רמות. היום כאן. כל הזמן. כשאני לומד... בעיקר באנגלית. כל יום. רק אם אני צריך לכתוב משהו. ב-SMSים של חברות שלחות עם שגיאות. בכל תחומי החיים. כל אותיות. A ואלף ועין. ט' לת', סמך ושין. ח' וח'. כ' וכ', ו' וב'. כ' וח'. איפה שיש בורות אני נופל שם. אני כותב את השם שלי פעם בשנה בשגיאת כתב. כתבתי גלעד שליט עם ט' בסוף ות' בסוף, לא זוכרת לאט איך כותבים. תביעה עם ט' או עם ת', לא יודע להבדיל ביניהם. קשה לי לחשוב על משהו ספציפי. רצחת וגם ירשת עם ה' בסוף שתי המשפטים. יש לי רגישות מאוד גבוהה לשגיאות כתיב. יכול להיות שקיבלתי SMS עם שגיאה, כנראה שלא שמתי לב. לא מתייחס לזה. קיבלתי ערה עם A ואז הבנתי. לא, זרמתי עם זה, לא יפה לתקן. זה מצחיק. למען האמת, אני לא כל כך יודע לזהות שגיאות. אני מגיב בסלחנות. בשבילי זה אותו דבר.